Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. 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 Boom, boom, boom. Gotta get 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 that. שלוש מלכות יופי עולות על כפכפים ומנחות ימי כיף לחיילים בודדים במערך הקרבי. זה אירוע שקרן ליבי וארגון FIDF מארגנים לחיילים בודדים במערך הלוחם ותומכי לחימה. אנחנו רוצים להחזיר בעצם לחיילים האלה שמגיעים מחוץ לארץ קצת אהבה, לתת להם להרגיש בבית, לתת להם להרגיש את החום שאנחנו מחכים להם פה, מחבקים אותם ו... שמחים בנוכחותם איתנו. כשהתגייסת לצבא, תיארת לעצמך שיום אחד תעמדי ותנחי אירוע לחיילי צה"ל? האמת שלא תיארתי לעצמי שאני אהיה מלכת היופי, אז לא כל כך. אבל אני מאוד שמחה שיצא לי להשתתף באירוע כזה. אני חייבת לציין שזו חוויה מדהימה. ואני שמחה שיש לי את הזכות לקחת בזה חלק. אין חד פעם אירוע? לא, זו פעם ראשונה. בגלל זה אני ממש מתרגשת. תספרי לי קצת על התגובות של החיילים לזה שהם מלכות יופי מנחות את האירוע. הם נורא שמחים ונורא באים ומודים לנו על זה, ושבאנו והתנדבנו ונתנו מעצמנו. והם גם נורא מתרגשים, הם מצטלמים איתנו וזה כיף. הם ממש חמודים, הם מתרגשים והם נהנים, ויש להם פה גם מלא מלא מתקנים בים. יש להם כל מיני מתקני טיפוס. כאן יש להם... עמדת מסאז' שהם יוכלו באמת לפרוק את כל המתחים, יש כאן בר של שתייה, יש כאן די-ג'יי, יש כאן עוד מעט משחקי כדור אף וג'אגלינג ומלא מלא דברים רק בשבילהם. דיברת פה עם חיילים, איך הם מרגישים? מאוד מאוד אוהבים את זה, מאוד מתלהבים, כל השנה מחכים שהיום הזה יגיע. חלק מהם הם חושבים שהם בחלון. אתמול היינו על הקו או... בעמדות, והיום אנחנו בגן עדן. מה דעתך על מלכות היופי שבאו להנחות את האירוע? אני חושב שיש שפו לבנות שמעבר לתפקיד שלהם בצבא כל כך נדרשות למשימות מחוץ, ובאו ונתנו מהזמן שלהם, התגייסו למען המטרה הזו, לתת חיבוק וחיבוק יפה לחיילים האלה. אני מרגישה סוג של גאווה, כי זה גם לייצג את צה"ל על דרך הטובה ביותר, וגם זה תמיד כיף שמתלהבים כל כך, אז זה כיף.